אז בסקר שלנו באמת מצאנו שכמעט 58% מהעולים שושנות את השם, הרב תרבותיות וכו' וכו', הוצא להם לשנות את השם. ועוד משהו, שאלנו גם מאיפה הגיעו רוב ההצעות לשינוי, ואני חושבת שזה די משקף את התשובות שהיו כאן. אז בדרך כלל הגיעו מבעלי סמכות במערכת החינוך, מורות, גננות, לפעמים הציעו, לפעמים קבעו, את עכשיו ככה וככה, גם לי שינו את השם דרך אגב על ידי גננת, אבל זה היה בתקופה אחרת. ומבעלי סמכות בקליטת העלייה, כמו הפקידים במשרד הפנים או פקידים במשרד הקליטה, אבל גם מחברים לכיתה, משכנים, מאנשים אחרים, ששוב, הנורמה הזאת שהעולים צריכים לשנות את השם, הוטמעה בנו בציבור הישראלי, זה מה שאנשים ידעו, אם אתה מגיע לארץ אתה צריך לשנות את השם, אז גם אם זה כבר לא הייתה מדיניות רשמית, אז זה עדיין משהו שעשו, ואנחנו רואים, שוב, המורות והגננות גם היו אמורות לעשות את זה, כי זאת כבר לא הייתה מדיניות, אבל אני חושבת שהם עשו את זה כי זה מה שהם הכירו. נכון, גם הפקידים לא היו אמורים כבר לעשות, אבל זאת הייתה המדיניות. כן, אני מתחבר לתשובה שפנינה ענתה לגבי השאלה שלך, ומה היה ייחודי, אז אני חושבת שזה מתחבר לי בדיוק לרגע הזה שאת שואלת עליו. אז זה היה רגע שהייתי בהיריון עם הבן הצעיר שלי, יוני, והייתי בת 37, כבר אחרי תואר שני במנהל עסקים, ויש לי איזושהי רשימה כזאת מאוד ארוכה, מגילה אפילו כזאת, כמו של פעם כזאת של הישגים נקרא להם ככה, ובהם בתוך החוויה הזאת מאוד מצליחה, אני מרגישה בעצם פיצול או כמה זהויות או כמה, באמת זה פגש אותי במקביל לזה שהילדים שלי נהיים בגיל שלי כשעליתי לארץ, וזה גם היה עוד איזשהו קטליזטור אני חושבת לכל ה-9, וזה היה פשוט רגע אחד שמעתי בחדר השינה, וכנראה איזשהו קול של לובה הילדה התגבר על הקול הרציונלי של לובה הזאת עם המגילה והכל, ופשוט פתחתי את הפתקים והתחלתי לכתוב חלקים, חלק של ילדה, על מלחמת המפרץ, איך כל פעם שהיינו יושבים לשחק בקלפים עם ההורים, הייתה אזעקה, היה נורא מצחיק כזה ומחמיר, כי גם היינו גרים אצלית, וחלק האחר, איך כאילו פתאום הלובה הישראלית, ולא ישראלית כי אני לובה, אז אם הייתי אולי משנה את השם, אז אני לא יודעת איך זה היה, אבל זה היה הרגע, אחד. אומרת את זה עכשיו, ואני נזכרת בציטוט הזה כאן, עכשיו שאני ישראלית, אפשר כבר סוף סוף להיות רוסיה. חד משמעית, נכון? זה באמת פוגש את זה. ואני חושבת שבאמת ככה, משהו סביב האמא שאת, ולראות את הילדים בגיל שלך, פתאום מעלה את כל החלקים האלה של הזהות, ויש פה בטח כאלה שכבר קראו את הספר, וכאלה שעוד יקראו את הספר, ובאמת יש בספר הזה כמו איזו הרגשה, אני מאוד נגעתי מהסמיכת פלאים הזאת, שמתחילה להתחבר, והכמיהה הזאת היא בעצם לחבר חלקים, כן? וזה ככה מה שאני כמו שדיברנו, זה היה לי דימוי של פאזל מהמון המון חלקים, ואז יש חלקים חסרים, אבל את לא תלכי ומסגירי פאזל שחסר לו חלק. את תמיד תחפשי תמיד זה יישב פה, החלק החסר הזה, או החלקים החסרים של הפאזל הזה. אני חושבת גם הנפש מרגישה ככה. לא, אבל גם התחלת, כאילו אני הרגשתי, ככה במה שסיפרתי, אז אני אביא את זה רגע, שבעצם מתוך הבעירה הזאת, ודברים התחילו להיכתב פתקים, את בעצם יוצאת למחקר, נכון? את מתחילה לברר דברים, כמה עלו, מי עלה. לגמרי. אז ממש איך בעצם פתאום, זה לא רק נהיה פתקים, אלא פוסט בפייסבוק, נכון? כאילו קרה שם הרבה דברים. כן, זה הנפש והרציונל, והראש, וכמו שדיברנו שהתודעה שלי היא רצה עוד לפני, היא כאילו ברחה לראש רגע. ומה שעשיתי, הדבר הבא שעשיתי זה מיד לבדוק בגוגל, לעשות איזה מעין מחקר לעצמי, כמו לבקש לתת תוקף, וכמה אנשים עלו לך, מי ידע, מה עשית? עד עכשיו לא עשיתי, לא היה לי מושג, הורידו אותי כמו עכבר קטן, ורצתי ועשיתי את מה שצריך, ואז הלכתי בגוגל ופשוט הייתי בהלם לראות שבמהלך עשור, מ-90 עד 2000, עלו כ1.3 אנשים בתוך מדינה קטנטונת, וזה אני חושבת היה הנתון שהדהים אותי. אחר כך עוד קראתי
מבחינת האחוז מחקר, אבל כן, במה שרקתי לא עשיתי מחקר. ואחרי שראיתי את הסדרה וככה במקרה נפגשנו באיזשהו אירוע בכלל לא קשור, ממש התרגשתי לראות אותך שם באירוע הזה וניגשתי ודיברנו, ואחר כך יצא הספר שלך, שמיד איך שיצא פניתי אלייך וביקשתי הקדשה, וקיבלתי וקראתי את הספר, ואני חייב באמת עוד תודה, בזכות הספר שלך ובזכות הסדרה, אני גם אצלי הדברים והרגשות יצאו החוצה, וגם אני עכשיו כותב ספר בדיוק על הדברים האלה, על הילדות שלי. חלק מהפרקים אפילו שלחתי לך ככה לתת ציון, אז אני באמת רוצה להודות לך גם על הסדרה וגם על העומק שלך ועל הספר שלך, ועל באמת השראה, ותודה רבה לך וכל הכבוד. אנשים שיתפו, מישהי שיתפה שהיא עלתה לארץ לפני כ10 שנה, והיא יושבת עם בת שלה שהיא עכשיו בכל מיני גם משברים של בית הספר שפה, וקוראים ביחד בספר הזה. מישהי שהיא בכלל לא קשורה לעלייה של שנות ה-90, וחשוב לי לומר את זה ולהרחיב את השיח, ועכשיו אנחנו... להזכיר לי שהכל יהיה נהדר, וגם סבטה כל הזמן מזכירה לי שהיא רוצה מעין רשמים. תודה למרכז המחקר הבינתחומי לקידום בריאות נפשית וחברתית בראשות דוקטור שירה פגורק אשל על השותפות ועל הדיוק. על איך מחזיקים שיחה על כאב נפשי בצורה אחראית, קשובה וגם פרקטית, כזו שמייצרת הבנה ולא רק עוד ידע. כזו שצמאה ללמוד וללמד איך להיטיב עם החברה בה אנו חיים. תודה על הרוח והתוקף והתשוקה שלך להשתפר עבור אחרים. למדתי ממך המון. תודה מיוחדת לדוקטור מינה דולברג, שהיה החוליה המחברת בין כל הדיסציפלינות, ובכל שיחה איתך הרגשתי את החיבור האישי והכאב, והרבה מן השליחות, ולא אמרתי את זה, אבל ראיתי כל הזמן את הרכלוכים בעיניים. בעיקר בכל הקשור לשיפור איכות חייהם של דור ההורים. בואי ניקח איזה קורס ברוסית.